שלום, אני דבי, נשואה, אימא לשלושה ילדים, מנהלת קליניקה פרטית לרפואה משלימה, מלמדת רפואה משלימה במקומות שונים, מעבירה סדנאות, קורסים, פעילה במרכז סיוע לנפגעות תקיפה והטרדה מינית, ובכלל בפעילויות להעצמת נשים. החלטתי להשתמש בטכנולוגיות הקיימות החדשות היום בשוק, מאחר וזה עוד דוגמה להראות את הרצון שלי להגיע לכל אחד ואחד מהקהילה, ומי שלא יכול להגיע בגלל המונדיאל, בגלל החום, בגלל 1001 סיבות שלו, הנה אני יכולה להגיע אליכם הביתה, והכל בשקיפות ובפתיחות, כי הנושא מספיק חשוב, וככה בעצם אני רוצה יראה התפקיד שלי גם בעתיד. החזון שלי לגבי קיבוץ גזר הוא באמת להסתכל רחוק ולראות לאן אנחנו רוצים להגיע. ואני רוצה שנחיה בקיבוץ שיהיה לנו תחושת שייכות, שיהיה לנו גאווה בו, אם זה איזשהו נושא שהוא יהיה נושא הדגל שלנו, שנוכל להתגאות שזה קיבוץ גזר, כשרעיונות יכולים להתקבל אחר כך מתוך חברי הקהילה. אני רואה את חוזק של קבוצה, ולכן אני חושבת שצריכים להיות כאן ועדות פעילות, אנשים מעורבים, שותפים פעילים, ואני רק זאת שמנהלת ומפקחת על הכל. אבל כמה שתהיה יותר מעורבות, ככה לקבוצה יש יותר כוח, וככה נוכל להגיע רחוק יותר. תודה. היא בליבי עכשיו, בתוך ליבי, כמו הרבה צללים, כמו הרבה שבילים, כמו עשן. היא רק שלי עכשיו, היא בחובי, כנוף הרבה עלים, כמנהר כחולי, עכשיו היא כאן. אהבתיה, אני יודע זאת פתאום, אהבתיה, פתאום עכשיו, פתאום היום, כן היא שלי עכשיו, כמו השיר, עולה היא מתוכי, עולה בכל כוחי, כמו השיר. אני קורא בכל בני האדם ומרחבי שם וכל רוחות הים והגלים, אם תשמעי אותי ואת שירי המתפרץ